תמיד שאני נתקלת באיזה משהו, אני בדרך כלל קוראת לכל מי שסביבי, בואו תראו. תראו שזה קיים, שזה לא המצאה, אנחנו לא סתם בוררים את כל הקטניות. אני בוררת את האורז. באורז לפעמים יש תולעים או חרקים קטנים, שהם נופלים פה מתחת לרשת. ואז אנחנו רואים אותם פה. את האורז הנקי שבררתי, אני שם בקופסה נקייה, ומיד זה ייכנס לקירור. אני ארשום על זה עוד רגע שזה מבורר, ומתי עשיתי את זה. לפעמים יש ספקים שלא מרוצים מהעובדה שהם מחזירים להם סחורה שמבחינתי נקראת נגועה. יש בהם תולעים ויש בהם חרקים. אם החרקים חיים, אז בכלל אין מה לדבר. אני מחזירה מיד. הם לא הכי שמחים מזה, אבל אין מה לעשות. זה היה כללי. בלי הקלות, מה שנקרא. המשגיחים שהיו פה במטבח, הגברים, נתנו לי לעשות את זה. אני הייתי עושה את זה, לפני שהייתי המשגיחה. ובגלל זה גם זה גם משהו שדחף אותי להיות המשגיחה, ללכת ללמוד, להיבחן, להוציא את התעודה. אני עושה את רוב העבודה. מה נשמע? הכל בסדר? היי אסף. היי מישל, מה נשמע? בסדר. לא סימן טוב, לא, זה הייתי זורקת. לא, אתה חושב את שאתה יותר על תפילת כלים. אם הן עושות את זה בגלל פמיניזם, אז אני חושב שהן צריכות לחפש את זה במקום אחר. בפרט שאין כאן התנגדות עקרונית לתפקיד הזה של האישה. והיא בהחלט יכולה להיות בכמה מקומות, היא יכולה להיות משגיחה. אבל אני לא חושב שזה בדיוק התפקיד שהן צריכות להראות. הנה, גם אישה יכולה. אני עליזה. משגיחת כשרות באזור ירושלים. ניר, זה מספיק טוב לך? לא. לא, זה לא. הם יותר יפים. יש לנו עוף, קציצות בקר, שניצלונים ושווארמה טריקות. שלום שושנה, מה שלומך? הכל טוב? איך את מרגישה? יש לך קיגל? כן. איזה את רוצה, כזה או כזה? זה עם תפוחי אדמה וזה עם מטריות. הרבה אנשים שמעו שאני משגיחת כשרות, אמרו, מה באמת, משגיחת כשרות? כי זה עולם של גברים, it's a man world, אין מה לעשות. הרוב משרות ברבנות הן משרות לגברים. והיו צריכים כנראה קצת שירו, להראות להם שכן אפשר. הסיפור שלנו מתחיל איפשהו בשנת 2012. תבואי. פנו אלינו נשים שרצו להשתלב בתחום הזה של השגחת כשרות, לפרוץ את החומה, והבנו שהדרך היחידה זה לפתוח קורס גם כאשר אותם נשים יודעות שבסופו של דבר אנחנו לא מבטיחים להם שבסיום הקורס הם אכן תוכלנה לגשת לבחינות. 12 נשים התחילו את הקורס שלנו, כאשר לאורך הקורס כל הזמן היו פניות חוזרות ונשנות לרבנות על מנת שיאפשרו לאותם נשים בסיום הקורס לגשת לבחינות ההסמכה, כיוון שהרבנות היא הגוף היחיד המוסמך היום במדינת ישראל להוציא תעודות של משגיחי ומשגיחות כשרות. עד לפני כמה שנים לא היו קורסים כאלה. אלא אנשים נבחנו בכל רבנות, אנשים נבחנו על ידי הרב המקומי לבדוק מה הכשירות שלו לעניין הזה. אני אישית לא נתקלתי בזה. 10 שנים הייתי בתפקיד הזה, מעולם לא פנתה אל האישה שביקשה להיות משגיחת כשרות. למה? הרי ידוע שבבית הפרטי שלנו כל הרבנים הכי גדולים סומכים על אנשים שלהם. תראי, מבחינת ההלכה, אישה יכולה להיות משגיחת כשרות. והראיה בכל בית, כמו הבית שלי, כמו הבית של כל יהודי ששומר תורה ומצוות, אשתו היא משגיחת הכשרות. הם סומכים עליהם? אז למה לא במטבח ציבורי? מה ההבדל? כמה קמח
מוח יש כאן? אני משתמש ב3.5 מסוג אחד ועוד 3.5 מסוג שני. כן, אז כל נרגלה זה 7 קילו, שזה כן. אומר שצריך הפרשת חלה עם ברכה. כן. אוקיי, אז אחרי שאתה מכין את הבצק, אתה מוציא את ה, כאילו חלק מהעיסה, ואתה מברך. הנה, אני מיינתי לך אותם פחות או יותר. את היפים ביותר אתה תבחר. מספיק שאני מוצאת ביום אחד תולעת, אני יודעת שחסכתי מאנשים לאכול את הדבר האסור הזה. ונתעסקת איתנו, ונתעסקת עם אנשים, לא רק עם תולעים. בדיוק. וגם אנחנו סוג של תולעים. אנחנו לא יכולים לשלוח אישה מבחינה צניעותית, מבחינה הלכתית, שתהיה כל היום או במשך שעות רבות מסוגרת בתוך מסעדה עם אנשים זרים. היה לנו ברור שהבעיה, וכך גם קראנו בפרוטוקולים שהיו, שהבעיה היא הנושא של הצניעות. שהיא תמיד, אגב, הבעיה שנוח וקל לתלות בה את הסיבה, כאשר אין באמת סיבה מוצדקת שלא לשלב נשים. אין ספק שבביתים מסוימים הרבנות נוקטת בגישה של נורמות מהעולם הישר. לפני זה היה לנו משגיח של רבנות, וזה משגיח של רבנות שעושה דרכי, את העבודה שלו לפי דרכי הרבנות, שזה לא תמיד טועם לצורכי מסעדה. הוא היה בא, יושב פה על הבר, הנה במקום הקבוע הזה, יושב, שותה את הכוס מיץ תפוזים, משקיף על המטבח, עם עניבה, היה לנו מאוד נחמד איתו. אחלה בן אדם, כיף לשבת איתו, אבל בוא נגיד שאני הקפדתי על כשרות, אני לא יודעת מה הוא עושה במקומות אחרים. אני לילך רובין, בעלים של בית הקפה שרגה. פתחתי את בית העסק ביותי דתל"שית, מבינה שהאופציה היחידה שלי היא כשרות של רבנות ירושלים. מה ששבר אותי היה פסח, הגיע לכאן בחור שכל קשר בינו לבין הלכות פסח, מקרי בהחלט. ואמרתי, זהו, אני לא רוצה יותר. ועברנו להשגחה פרטית. פה נולדה האלטרנטיבה, בוואקום הזה, צוהר קמו. יש פשוט הרבה עבודה, הבאנו המון חסה. ועשו את המעשה. עם הכניסה של השגחה פרטית מגיעה אלינו חמדה, מפגישה אותנו בכלל עם הדבר הזה של אישה במטבח, לא במובן הלא פמיניסטי, אלא במובן ששם זה כל כך טבעי וזה כל כך הגיוני, כי יש תקשורת ואפשר לדבר ואפשר להתייעץ ואפשר להגיד. ואני מגלה שזה פתאום נותן לנו חופש יצירה. זה, אנחנו נכניס את זה היום למרק. אוקיי, צריך את כל ה... אז אנחנו צריכים את כל זה. את כל זה, אוקיי. אז קודם כל אני אחפש את החומץ. אני מרגישה שאני חלק מהצוות, אני בוואטסאפ של הצוות, אני עברתי סדנה לצוות כשאני התחלתי לעבוד כאן על כל העניינים. השיתוף פעולה הוא בהחלט הדדי. זה גם כאילו מה? את רמת ה... לא, אני... אנחנו נמצאים היום במצב שבו במדינת ישראל, לפי הדוח האחרון של מבקר המדינה, בשנה וחצי שבין ינואר 2015 ליוני 2016 התקבלו 178 משגיחי כשרות ל-93 מועצות דתיות, כאשר מתוכם אין אפילו ולו אישה אחת. דוח מבקר המדינה היה מאוד חד משמעי. הוא אמר שסיטואציה שבה היום במדינת ישראל יש פחות מאחוז של נשים כמשגיחות כשרות, הדבר הזה מהווה הדרת נשים. ולכן כאשר הגענו לנקודת קצה, בה הייתה הנקודה שבה החלטנו שאנחנו מגישים בגץ. הבגץ לא מבין בזה. אין לו שום מושג. אני לא יודע כמה מהשופטים בבגץ או בבית המשפט נכנסו למסעדות מאחורי הקלעים של המסעדה. אני לא בטוח. בשלב כלשהו אמונה החליטה להגיש בגץ על הזכות שלנו להיבחן, ואכן באמת נבחנו. כל הנשים שניגשו למבחן בקורס הראשון עברו. זה קרה יום אחד שראינו פרסום שיש נפתח קורס למשגיחות כשרות. אני הייתי בשוק כשראיתי את זה, בעלי חזר מהבית כנסת, הביא לי את האלון, הוא ואבא שלי הביאו את האלון, אומרים לי, לזה את הולכת. הרבנות הראשית הבינה שאי אפשר יהיה להמשיך את הדברים כפי שהם, ואז היא בעצמה, הרבנות הראשית, הורידה את התנאי הסף של מוסד מוכר, ובעצם היום כל אדם שלומד
את הנושא של הכשרות, יכול לגשת לבחינות של הרבנות בעניין הזה, וזה בא לידי ביטוי בתוך הנהלים של הרבנות הראשית, בכוכבית, בהערת שוליים, בלבד, שבה כתוב שהכללים האלה, הנהלים, מתייחסים לגברים ולנשים כאחד. אני פורצת דרך קצת, כן, במידה מסוימת אני חלוצה בנושא. ויש לי אחריות על כל האנשים שמגיעים, כל האוכל, אז כן, אז אני לוקחת את זה ברצינות. באמת חושבת שנשים יכולות למלא את התפקיד הזה, על הצד הטוב ביותר. תחושה של שליחות, ואנחנו עושים את זה באמת בהרגשה הכי טובה. אני חושבת שעד היום כל הנשים שהולכות לעסוק בדבר הזה, הן נשים פורצות דרך, כיוון שהן כל הזמן נתקלות בסיטואציות של הרמת גבה, בהערות. נשים האלה לאט לאט ייכנסו לתוך המסעדות, לתוך בתי העסק, למטבחים, לאולמות, למלונות, ואנחנו נראה אותם כל הזמן, והם יהיו חלק אינטגרלי, עד שהדבר הזה יהיה פשוט מציאות חיים טבעית במדינת ישראל. וזו תגובת הרבנות. הרבנות הראשית לישראל עורכת מבחנים ומעניקה תעודת הסמכה להשגחת כשרות לכל נבחן שעמד בתנאים ועבר את המבחן בהצלחה, לרבות נשים. ברבנויות ברחבי הארץ מועסקות גם נשים משגיחות כשרות בהתאם לנוהלי הרבנות הראשית, הקובעים כי אין כל מניעה להעסיק נשים בתפקיד משגיחות כשרות.